שלום לצופים ולצופות היקרים וברוכים הבאים לתוכנית מדינה אחת, One State, ערוץ חדש ביוטיוב, פודקאסט מעניין ביותר בשלוש שפות, בעברית, אנגלית וערבית, שבו דנים ומשוחחים על עניין מדינה אחת, בין הנהר לים, מדינה היסטורית, פה האדמה, כנען, ציון, לא יודע איך קוראים למדינה הזאת מבחינה היסטורית, אבל פה איפה שכולם נמצאים, להמשיך לחיות ביחד, להתחיל לחיות ביחד בצורה שיתופית, בצורה שוויונית, ולהקים פה איזשהו גן עדן קטן במקום מלחמות והרג ושנאה ופחד. אז איתי העורך דין וליד אבו טאיה, שהוא מייסד הערוץ, ואני חייב להודות לך עוד פעם על זה שיצרת איתי קשר, אמרת לי בוא נפתח ערוץ, בוא נדבר על זה, והסכמתי וזה הולך נהדר. והאורח שלנו היום בשפה העברית הוא האדון יואב האס. אז תציג נכון, את עצמך. שלום, שלום. אנא הצג את עצמך. אז כמו שאמרת, שמי יואב האס, ואני אב ל4 ילדים, ולפני חצי שנה נולד לי גם נכד, ואני מאוד מודאג בקשר לעתיד שלהם במדינה הזו. כן. אני חושב שצריך שיקרו פה כמה דברים, כדי שכל החבר'ה האלה יוכלו לחיות פה טוב. הם יכולים לחיות פה מצוין. כן. ולעומת זאת, יש פה כמה גורמים, נגיד נקרא להם באופן כללי פוליטיקאים, שיש להם אינטרס הפוך, והם דואגים לזה שהחיים שלנו יראו, בוא נגיד בלשון המעטה, לא טוב. ואנחנו יכולים לדאוג לזה שהחיים שלנו יראו הרבה יותר טוב, ובמקום להילחם אחד בשני, ערבים ויהודים, ישראלים ופלסטינים, לא משנה איזה הגדרה ניתן לזה, כולנו בסופו של דבר בני אדם שווים, שלא רק שיש להם זכויות שוות, אלא יש להם גם שאיפות די דומות. סך הכל כולנו רוצים לחיות טוב, רוצים ליהנות מהחיים, לא לסבול ממלחמות, לא לקבור אנשים בטרם עת, ואת זה אנחנו נוכל לעשות אם נזנח יום אחד את הרעיון הדי לא חכם, הייתי אומר הלאומי, שכאילו אדם של לאומים, ואני יכול לומר שזה לא נכון. מה? לא, אתה מקוטע. מה אמרת? הרעיון שמה? אני אומר שהרעיון שאנשים מחולקים לפי קבוצות של לאום, הוא רעיון לא נכון, ואני יכול להוכיח את זה מבחינה מדעית. תוכיח. זה פשוט לא נכון. תוכיח. יש אנשים בדרום הר חברון, שהקשר שלהם לדוד המלך, מבחינה גנטית, הוא הרבה יותר ברור מאשר הקשר שלי אליו. והאנשים האלה מוצאים את עצמם נלחמים בי, ואני נלחם בם, בגלל שהם לכאורה פלסטינים, ואני לכאורה ישראלי. ואין שום סיבה למה אנחנו נהרוג אותם והם יהרגו אותנו. הדבר הנכון לעשות הוא להבין שיש פה ארץ שהיא זבת חלב ודבש, ארץ מדהימה, עם המון שטח מספיק לכולם. יש פה בערך בין 14 ל-15 מיליון אנשים שחיים פה, בין הים לירדן, בין מטולה לאילת, וכל האנשים האלה יש להם המון המון מקום, לכולם. אין בעיה של קרקע. אבל זה לא המיקום, אתה יודע שחינכו אותנו. בצורה טובה, ושלכולנו יהיו חיים טובים. אז אני אשחק את התפקיד. מיכאל, אני אבקש ממך מר האס, שתציג את עצמך במיוחד כמה אתה עוזר לאנשים הפלסטינים המסכנים באזורים של אזור C, הפלאחים, כשהם מותקפים על ידי העבריינים של המילישיות של בן גביר של סמוטריץ', איך אתם עוזרים להם? טוב, יש פה, נכנסת לנקודה שהיא מאוד מאוד רגישה, בייחוד לעם היהודי, ובייחוד לי גם כאדם וגם כיהודי. אני לא יכול לחיות בשלום עם זה שהעם שלי, היהודים, שאני מוגדר כחלק מהעם היהודי, ואני לא מתבייש בזה, להפך, אני גאה בזה, אבל לא יכול להיות שהעם היהודי מבצע טרנספר. זה פשוט בלתי נתפס. עשו לנו את זה במלחמת העולם השנייה, עשו לנו את זה בכל מיני הזדמנויות אחרות. העם היהודי סבל מטרנספר לא פעם ולא פעמיים. זה דבר נורא.
ואנחנו היום, העם היהודי מבצע טרנספר, זה פשוט דבר שהוא בלתי נתפס. עכשיו, אנחנו מבצעים טרנספר פעמיים, את זה רוב האנשים לא יודעים. רוב האנשים יודעים מה שקורה בעזה, גם זה באופן מאוד מאוד חלקי. לא שומעים. תוציא את השיחה, רק פשוט תעיף אותה עם האצבע, כן? יופי. יודעים שיש בעיה בעזה, ויודעים שמדינת ישראל מעבירה באמצעות הצבא כמויות של מאות אלפי אנשים, אם לא מיליונים, מצד לצד, כאילו שהם שקי דואר. יום אחד תעברו מהצפון לדרום, יום שני תעברו מהדרום לצפון, יום שלישי תחזרו מהצפון לדרום. זה לא עובד, הם בני אדם. אבל מעבר למה שקורה בעזה, שאפשר לתת לזה איזושהי הצדקה, לא שאני נותן לזה הצדקה, אבל אחרי 7 באוקטובר, כולנו קצת איבדנו את הכיוונים, ופתאום כשעושים דברים רעים לאזרחים שלווים בעזה, לילדים שלא עשו שום דבר, פתאום לוקחים את התירוץ הזה של מה שהם עשו לנו ב7 באוקטובר, וזה מהווה איזשהו תירוץ טוב למה אנחנו יכולים לגרש אותם, לא להעביר להם אוכל מספיק, לא להעביר להם מים בצורה מספקת, לא להעביר להם חשמל, להרוג אותם. הכל מקבל איזשהו תירוץ נשמע לחלק מהאנשים, חלק לא קטן מהאנשים במדינת ישראל, ופתאום נראה להם הגיוני. אז א', לי זה לא נראה הגיוני. אבל מעבר לזה יש קבוצה של כ10,000 אנשים, שחיים לאורך כל בקעת הירדן, מהצפון ועד הדרום, ואפילו דרומה מבקעת הירדן ודרום הר חברון. והאנשים האלה הם רועים. הרועים האלה, רועי צאן, רועי עזים, הם האנשים, אני חושב, הקהילה הכי חלשה, הכי ענייה, הכי פחות משכילה, בכל האזור שבין הים לירדן. לא, הוא מה רואים. כן. מה זה מגרשים? זה אומר שאנחנו מגיעים עם כוחות מזוינים, שחלקם לבושים באזרחי, חלקם לבושים במדים, חלקם הם חיילים מגויסים במילואים, חלקם הם חיילים מגויסים בחופשה, חלקם הם לא חיילים מגויסים, אלא הם אנשים שהם שייכים לכיתות כוננות שונות בכל מיני יישובים שהם עצמם יישובים בלתי חוקיים, כולם בשטחים, יישובים של יהודים, וחלקם הם פשוט חבר'ה שמתחזים לחיילים, כי הם לובשים מדים, והם לא מגויסים, והם גם לא בכיתות כוננות, והם לא כלום, אבל הם מתחזים לחיילים, וחלקם אפילו לא מתחזים לחיילים, הם פשוט כן, הם פשוט מה? פשוט נכנסות שיחות. הם באים בלבוש אזרחי, חמושים, חלקם בנשק חם, חלקם במוטות, ברזל, במקלות, בכל מיני דברים, באבנים, והם פשוט עושים פוגרומים, ממש עושים פוגרומים. מה? הם שורפים בתים, כן. שורפים מכוניות, הם מרעילים בארות ממש, זאת אומרת הם זורקים לתוך בארות, לתוך בורות מים או בארות, הם זורקים פנימה בעלי חיים מתים, הם את הבורות האלה פשוט מרעילים, אי אפשר להשתמש במים האלה, חלק מהבורות האלה גם הם הורסים אותם, ולחלק מהאנשים האלה עוזרים אנשים מהצבא ומהמשטרה, מכל זרועות הביטחון של מדינת ישראל, על מנת להגיע למצב שהאנשים האלה, החלשים ביותר, יעזבו את המקומות שבהם הם גרים, ועד היום, מאז התחלת המלחמה ב7 לאוקטובר 23, עזבו את הבתים שלהם, ברחו, גורשו, זה לא משנה איך אנחנו נקרא לזה, ובאיזה מילים מכובסות אנחנו נשתמש, בוצע בהם טרנספר, למעלה מ1,000 אנשים, ששליש מהם הם פחות מגיל 18, חלקם ילדים קטנים. עכשיו בניגוד, ואני לא חושב שאני יכול להגיד באיזשהו אופן משהו חיובי, על זה שמישהו גירש אנשים מהצפון או מהדרום,
אבל פה מגרשים את האנשים, לא מגרשים אותם לבתי מלון, מגרשים אותם לנורר. יש הרוגים? אין להם לאן ללכת. יש הרוגים? אין להם לאן ללכת. האנשים האלה מגרשים אותם, הם לא יודעים איפה הם ישנו בלילה שאחרי זה, הם לא יודעים מה הם יעשו עם הכבשים והעיזים שלהם, איפה הם ישימו אותם. הכבשים והעיזים מתים בשמש, בחום של הבקעה, הם פשוט מתים בשמש. מי? יש ביניהם הרוגים? יש ביניהם הרוגים? סליחה? יש ביניהם הרוגים? לא שידוע לי על הרוגים, דווקא בין הרועים, הם לא הורגים את האנשים, הם כן מכים אותם לפעמים, לא תמיד, לפעמים מצליחים להפחיד אותם גם בלי להכות אותם, יורים באוויר, נכנסים להם לתוך הבתים, הורסים להם את כל מה שיש להם בבתים, כולל זה שאם יש להם שקי קמח וכל מיני מכלים עם שמן, הם לוקחים את הקמח והשמן ומערבבים אותם. איך אתה יודע את כל זה? איך אתה יודע את כל זה, יואב? גונבים להם את האוכל לכבשים, הטרקטורים שלהם הם מחבלים בהם בטרקטורים, אם יש להם משאבות שהם מוציאים את המים מהבורות מים או מהבארות שיש להם, הם משחיתים אותם, גונבים להם אותם, הם גונבים להם לוחות סולאריים, הם גונבים להם כל מה שגונבים להם, לפעמים תכשיטים של אנשים, נשים שיש להם תכשיטים בבתים הם באים ולוקחים להם, וגם כסף. עכשיו מה שהכי גרוע בכל הסיפור הזה, זה שהאנשים שעושים את זה לא נעצרים, לא נחקרים, לא מועמדים לדין. ואני אספר לכם משהו על מקרה ספציפי שאני מטפל בו באופן אישי, שהוא מדהים, הוא פשוט מדהים. בחור בשם זכריה, מכפר בשם טואני בדרום הר חברון. כמה ימים אחרי תחילת המלחמה, מגיע לתוך הכפר בחור יהודי, גלוי פנים, בלי מדים, בגדים אזרחיים, נשק ארוך, לא אקדח, נשק ארוך. מגיע אל הבחור הזה זכריה בתוך הכפר טואני. לא שהבחור זכריה הגיע אל היישוב שבו גר אותו מתנחל וניסה לתקוף אותו, לא. הבחור הזה מגיע יחד עם עוד חבר שלו, לפחות זה רואים את זה בסרטון בצורה מאוד מאוד ברורה, הם מגיעים אל תוך הכפר, ובכפר הזה הוא תוקף את הבחור זכריה, כן. המתנחל תוקף אותו, עם הנשק הארוך מכניס לו מכה עם הקנה בבטן, ואחרי שנייה הולך צעד אחד אחורה ויורה לו בבטן ממרחק טווח 0, פחות ממטר, וזכריה נופל על הרצפה, ומפנים אותו לבית חולים, ומשטרת ישראל לא מגיעה לבית החולים, ולא חוקרת את האיש, לא ביום שזה קרה, ולא שבוע אחרי שזה קרה, ולא חודש אחרי שזה קרה, וגם לא אחרי שמשחררים את זכריה מבית החולים, והוא מגיע הביתה, גם אל הבית בטואני. משטרת ישראל לא חושבת שהיא צריכה לבוא לקחת עדות מבן אדם על זה שתקפו אותו וכמעט הרגו אותו, היה לו מזל שהוא לא מת מזה. עכשיו את הבחור עצמו, זה מה שמעניין, הבחור המתנחל הזה, לקחו לו את הנשק, זאת אומרת שכוחות הביטחון יודעים בדיוק מי האיש, לקחו לו את הנשק, לא עצרו אותו ליום אחד, לא חקרו אותו, לא העמידו אותו לדין. עכשיו זה דבר שבעיניי בכל מדינה, על אחת כמה וכמה במדינה דמוקרטית, לא יכול להיות שיקרה. יש פה פשיטת רגל כוללת, גם של המשטרה, גם של הפרקליטות. עכשיו לא רק זה, אלא שהמשטרה, לא רק שהיא לא חקרה, לא את היורה ולא את הבחור שנורה, את זכריה, הם גם חקרו כמה אנשים מהכפר, זאת אומרת, הם ידעו שיש פה בעיה שצריך לחקור, והם ידעו שהם חייבים לפתוח תיק, והם פתחו תיק והביאו כמה אנשים לחקירה מהכפר, ושחררו אותם אחרי החקירה, ואת התיק הם העבירו לפרקליטות. מה עשו בפרקליטות? אם חשבתי שרק המשטרה היא זאת שמשתפת פעולה עם המתנחלים, מסתבר שגם הפרקליטות עושה את זה.
זה דבר עוד הרבה יותר חמור. בפרקליטות החליטו לסגור את התיק. עכשיו שימו לב, הם סגרו את התיק הזה מבלי לחקור לא את היורה ולא את הבן אדם שנורה. הם היו חייבים על פי חוק לשלוח את התיק בחזרה למשטרה, ולתת למשטרה הנחיה להשלים את החקירה, לחקור את שני האנשים האלה ולתת להם תיק, מה שנקרא תיק עם בשר. לא רק שהם לא יחזירו את זה למשטרה, על מנת שהמשטרה תשלים את החקירה, אלא שאיזשהו אדם בפרקליטות, שאני עוד אדע מיהו, הוא לא יחמוק מהעניין הזה. אני אדע בדיוק מיהו. הוא החליט לסגור את התיק. סליחה, אני שואל שאלה. איך ייתכן שבן אדם שעובד בפרקליטות, סוגר תיק כזה, בלי שהבן אדם שנורא נחקר, ובלי שהבן אדם שיורה או ירה בעבר נחקר? ברור. איך זה יכול להיות? ואז אני עשיתי מעשה. אמרתי, קיבלתי החלטה, שזה לא יכול לקרות ככה. אין מצב שבן אדם יורה בבן אדם אחר, והוא לא משלם על זה. אין, לא קיים. ואז התברר, אחרי שעשיתי איזושהי בדיקה, שיש מין הליך, שהוא הליך שלא משתמשים בו כמעט אף פעם, שהוא נקרא קובלנה פרטית. קובלנה פרטית זה אומר שאזרח, כל אזרח, אני או אחד משניכם, או הבחור שנורה, זכריה, או אבא שלו, או הבן שלו, או מי שרוצה, יכול לקחת עורך דין, ולתבוע את הבן אדם שירה, בקובלנה פרטית, כאשר העורך דין שמבצע את התביעה הזו, הוא זה שחוקר, הוא זה שמעמיד לדין, הוא זה שפונה אל בית המשפט, והוא זה שבעצם יוצר מצב שבית המשפט ידון בנושא הזה, ישפוט את האדם הזה על מה שהוא עשה, ויחליט אם מגיע לו עונש ואיזה עונש. עכשיו, זה שמגיע לו עונש זה ברור, יש שני עונשים שמגיעים לו. עונש אחד מגיע לו שהוא חייב לשבת על זה בכלא, על מה שהוא עשה, זה ברור. העונש השני שמגיע לו זה שהוא צריך לשלם הרבה מאוד כסף לפצות את זכריה על מה שהוא גרם לו, הוא הרס לו את החיים. זכריה לא יכול לעבוד, הוא לא יוכל לתפקד כמו בן אדם בריא בחיים אף פעם, אחרי הפגיעה הזו. את זה מישהו צריך לשלם, ומי שצריך לשלם את זה, זה שני גורמים. זה לא רק הבן אדם שירה, זה גם מי שאפשר לו לקבל נשק. ומי שאפשר לו לקבל נשק זה לא פחות ולא יותר מאשר משרד הביטחון. כי הנשק הזה לפי מיטב ידיעתי, ואני נזהר פה ומסייג ואומר שזה לפי מיטב ידיעתי, הנשק הזה היה נשק שהוא קיבל במסגרת הפעילות. כן, כן. איזה פעילות? במסגרת כיתת הכוננות ביישוב שהוא גר בו. הוא גר ביישוב שהוא לא מאוד רחוק מטואני, והוא שם היה בכיתת הכוננות, ובמסגרת הזו הוא קיבל רובה, בנוסף לאקדח פרטי שיש לו. עכשיו אנחנו פנינו באמצעות עורך דין, והשגנו דרך בית המשפט כמה דברים, מאוד מאוד מפתיעים, שהם לדעתי, ושוב אני אומר את זה למיטב ידיעתי, זה תקדים. התקדים הוא שקודם כל האדם הזה אסור לו לשאת נשק, בכלל. לא נשק אקדח ולא נשק רובה. שום נשק אסור לו, גם לא את הנשק האישי שלו, וגם לא את הנשק שהוא היה אמור לקבל במסגרת הפעילות שלו בכיתת הכוננות, כשהוא בא לעשות איזושהי תורנות של שמירה ביישוב שלו, אסור לו, ויש על זה צו בית משפט, אסור לו לשאת נשק, אסור לו לקבל את הנשק הצה"לי שנותנים לאנשים בכיתת הכוננות, אסור, בצו. דבר נוסף, יש לנו צו מניעה שהוציא בית המשפט, צו הרחקה ליתר דיוק, של האיש הזה מהכפר טואני. אסור לו על פי צו להיכנס לטואני במשך 180 יום. ובזה זה לא נגמר. אנחנו כרגע השתמשנו באיזשהו הליך משפטי שאפשר לנו לפתוח את התיק מחדש, בניגוד להחלטה של אותו פרקליט שקיבל פה החלטה לדעתי הזויה,
השופטת נתנה החלטה לפתוח את התיק מחדש, היא נתנה את ההחלטות שאמרתי לכם, אנחנו גם למרות שהמשטרה ניסתה להסתיר מאיתנו את זהותו של האדם, קיבלנו את שמו המלא, לפי החלטה של השופטת. זה דבר מעניין, כי השופטת נתנה את זה אחרי שנציגת הפרקליטות התחייבה, שבמידה והוא יבוא לחקירה, זכריה, שלא חקרו אותו עד אז, במידה והוא יבוא לחקירה במשטרת חברון, אז ייתנו לנו את השם. אין שום קשר בין הדברים. הם היו צריכים לתת את השם בלי שום קשר אם זכריה בא לחקירה או לא בא לחקירה, אבל הוא הגיע לחקירה. ואז מה קרה? פתאום הוא נהפך לנאשם. בחקירה המשטרה הפכה אותו לנאשם. זאת אומרת, הוא הנפגע הופך להיות זה שלכאורה הוא נאשם בכך שהוא רצה לפגוע ביורה. אלא מה? שלא הייתה לו אבן ביד, היה לו פלאפון ביד. ואת זה רואים בסרטון. והטענה של היורה שהוא ירה בגלל שהוא הרגיש סכנה לחיים שלו, אפילו השופטת הבינה שזה בולשיט. והיא נתנה הוראה חד משמעית לא לאפשר לו להחזיק נשק. עכשיו זה רק ההתחלה. ההמשך יהיה שאנחנו נתבע אותו לבית משפט, ואנחנו נדאג לזה שיכנס לכלא, ואנחנו נדאג לזה שהוא ישלם פיצוי לזכריה, ואנחנו נדאג לזה שהמדינה במסגרת משרד הביטחון שנתנו לו את הנשק הזה, שבו הוא ביצע את הפשע הזה, המדינה תיתן פיצוי לזכריה. עכשיו זה דבר שלא היה עדיין, זה לא קרה. לא קרה אף פעם שבגלל איזושהי תביעה, והתובע אגב הוא זכריה בעצמו, הוא זה שטבע. עוד לא קרה שבעקבות תביעה של אדם פרטי, במסגרת הזו על ידי עורך דין פרטי, מישהו מהמתנחלים יקבל של פלסטין, זה עוד לא קרה. מי זה אנחנו? אתה אומר אנחנו, מי זה אנחנו? מי שהגיש את התביעה בפועל, עורכי הדין, שהגישו את התביעה בפועל. אבל אתה מתעסק, אתה יכול להגיד אם מה הפעילות שלך היא פשוט כאדם פרטי ישראלי יהודי? אני אדם פרטי. אתה לא, אין לך איזה קבוצה, תנועה שמתעסקת בלעזור תקשיב, אני אדם פרטי שקיבל את ההחלטה הזו באופן אישי, בדיוק כמו שקיבלתי את ההחלטה לעשות בג"ץ נגד המדינה בתביעה מחומשת. אחד, להחזיר את כל האנשים שגורשו, רואים, שגורשו, להחזיר אותם אל המקומות שהם היו גרו בהם. דבר שני, לפצות אותם על כל הנזק שנגרם להם בגלל אוזלת היד של הצבא והמשטרה. דבר שלישי, לשקם אותם. זה לא רק לפצות, זה גם לשקם וגם לאפשר להם לבנות את כל הבתים מחדש. כי עכשיו יש שם בעיה לא פשוטה, כי יבואו ויגידו שהם מקימים בתים לא חוקיים. אבל הם בסך הכל צריכים לבנות מחדש את המבנים שעשו להם בצורה לא חוקית. זאת אומרת שבית המשפט צריך לעמוד על זה, שיאפשרו להם לבנות את הבתים שלהם, אם זה אוהלים ואם זה פחונים ואם זה לא משנה מה, המקומות שבהם הם גרו, לשקם אותם, לבנות אותם מחדש, ולא לתת בשום אופן לשום גורם ישראלי, לבוא בטענה שבגלל שהם בנו מחדש, אז הם בעצם בנו דבר שהוא בלתי חוקי, ואז להרוס להם. את זה צריך להיות בצו של בית משפט. בנוסף לזה, בית המשפט צריך לדאוג להגן עליהם. להגן עליהם זה אומר, או על ידי המשטרה, או על ידי הצבא באופן קבוע, או אם אין למשטרה ואין לצבא אפשרות לעשות את זה בגלל בעיות של כוח אדם, יש לזה שיטה מאוד פשוטה. לוקחים חברת שמירה פרטית, משלמים לה מספיק כסף, כדי שהיא תבוא ותשמור על האנשים האלה, על מנת שאף אחד לא יוכל לפגוע בהם. לא מתנחלים, ולא חיילים, לא מחופשים, ולא בחופשה, ולא בתפקיד, ולא בשום דבר. ואת הכסף, מי שצריך לשלם על השמירה הזו, זאת מדינת ישראל. כי האנשים האלה הם אנשים שמדינת ישראל, על פי כל אמת מידה, בוודאי על פי החוק הבינלאומי, וגם על פי החוק הישראלי,
מדינת ישראל אחראית על שלומם של האנשים האלה. עכשיו אני רואה דבר מאוד מאוד פשוט כאיזשהו מודל שאפשר פשוט להשתמש בו בלי שום בעיה. יש בירושלים מקום שנקרא סילואן, בעברית קוראים לו כפר השילוח. בכפר השילוח, זה כפר ערבי, נמצאים כמה מאות יהודים שגרים שם והם שייכים לעמותה שקוראים לה עמותת אלעד. מדינת ישראל, אני ושניכם וכל אזרחי מדינת ישראל מממנים כל שנה מיליוני שקלים חברה פרטית ששומרת על האנשים האלה 24/7, כולל ביום כיפור, כולל ביום שבת. השומרים שלהם נוסעים במכוניות ממוגנות, הכל ממומן על ידי מדינת ישראל. את השיטה הזו אפשר להפעיל בקלות. בכל אחד ואחד מ-20 המקומות יש בערך 20 קהילות שמהם גורשו הרועים. בכל אחת ואחת מהקהילות האלה אפשר להציב חברת שמירה כזו, שתטפל בכל אדם שיבוא ויתקרב וינסה לפגוע ברועים האלה. מרהס, אפשר לשאול שאלה, אתה לא מפחד ממדינת ישראל כמו שיעצרו אותך, כמו שעצרו את הרב אריק, הרי הרב אריק, חבר שלנו, עצרו אותו. אתה לא מפחד שיעשו לך רע, המשטרה או הפרקליטות? תראה, אני לא אשקר לך. קודם כל אני מפחד, כי אני רואה מה הולך פה במדינה הזו, וקוראים פה דברים מאוד מאוד קשים ומאוד מפחידים. אבל אני לא אתן לפחד הזה לשתק אותי, ואני לא אמנע בגלל הפחד הזה מלעשות דברים שהם הדברים הצודקים והנכונים לעשות, כדי להגן על האנשים האלה ששייכים לקבוצה הכי חלשה, כמו שאמרתי קודם, בין כל הקבוצות שחיות פה בין הים ובין הירדן. זה לא יעלה על הדעת. החוכמה היא לא לעשות שום דבר. החוכמה היא למרות הפחד, ולמרות זה שאני יודע שאני מסכן את עצמי, לעשות את הדברים האלה, ואם יהיה צורך, אני אשלם על זה מחיר, אני לא אצטער על זה. כן. כולל גם אם יהרגו אותי. הרי מה יכולים לעשות לי? יכולים להרוג אותי, הכי גרוע. אז מה? הם לא ישנו שום דבר, כי יהיו עוד אנשים שיעשו את הדברים כמוני, ילכו בדרך שלי, וימשיכו להגן. אריק עושה את זה, ויש לא מעט פעילים, אני לא היחיד, יש לא מעט פעילים שמסכנים את עצמם יום יום מול מתנחלים אלימים בבקעה ובדרום הר חברון ובמקומות אחרים. אנשים בהחלט שמים את נפשם בכפם ומסתכנים, והם לא מוכנים להפסיק להיות בני אדם רק בגלל שהמתנחלים הם אלימים, או רק בגלל שהשוטרים הם אלימים, או רק בגלל שיש אנשים שהם בצבא שהם אלימים. יש לנו סרטונים שמראים רב סרן בצה"ל שיושב עם הברך שלו על הצוואר של בן אדם שהוא אזרח שבצבא הוא סגן אלוף, שבא לעזור לפלסטינים בדרום הר חברון. אז בא רב סרן שם והפיל אותו על הרצפה ושם ברך על הצוואר שלו וכמעט חנק אותו, כמו שחנקו את השחור הזה בארצות הברית. אז זה לא היה רחוק משם. אז האנשים האלה הם בהחלט מסכנים את החיים שלהם בזה שהם באים לשם. כן. אני יוצא לשטח, אני יודע כל פעם שאני בשטח באזור של הבקעה, אני יודע שיכול להיות שמישהו יכניס לי כדור בראש. בהחלט, זה יכול לקרות. עוד שאלה טריוויאלית, שאלה מאוד חשובה, אני חושב עליה כבר 30-40 שנה. מאחר והעם היהודי בגרמניה עבר את ההולוקוסט, הוא קורבן למעשים של הנאצים, הדבר הטריוויאלי הכי נורמלי, מאחר והעם היהודי היה קורבן לנאצים, למה היהודים עושים את זה לצד החלש, לצד הפלסטיני? אני לא מבין את ההיגיון בזה. אתה כעם יהודי סבלת מהרג, סבלת מכל מיני דברים רעים בגרמניה, אתה בא לארץ, אתה עושה גם דברים רעים, למה? אתה צריך כאילו, לא צריך לעשות את העם הפלסטיני קורבן של הקורבן.
מה אתה אומר על זה? תראה, יש פה סינדרום שהוא מאוד מאוד קשה, הוא קשה לי כבן אדם, אבל אני חייב להודות שהוא קיים, וזה הסינדרום של הילד המוכה, שהופך, כשהוא נהיה אבא, הוא הופך להיות לאב המוכה, האב המכה. עכשיו, מה שקורה אצל ילדים שחוטפים מכות מההורים שלהם, בזמן שהם ילדים והם חסרי ישע, הדבר הכי הגיוני שהיה זה כשהם יהיו הורים, הדבר האחרון שהם יעשו זה שהם ייתנו מכות לילדים שלהם. אבל בפועל, הילדים המוכים הופכים בתור הורים לאבות מכים. עכשיו, זה דבר שאתה יכול לשאול מבחינה פסיכולוגית איך זה יכול לקרות. אני יכול להגיד לך שברמה הלאומית יותר קל להסביר את זה מאשר ברמה המשפחתית. אבל אם ברמה המשפחתית זה קורה, על אחת כמה וכמה שזה יקרה ברמה הלאומית. כשלבן אדם יש אפשרות לגרום לנזק לאדם אחר, והוא מפחד שהאדם האחר הזה יגרום לו רע, אם בגלל שהכניסו לו לראש כל מיני שטויות, במשך הרבה מאוד שנים, עשרות שנים, שמטפטפים לנו כל הזמן לראש שהערבים רוצים כל הזמן להרוג אותנו, לזרוק אותנו לים. זה מה שמטפטפים לנו כל הזמן. ואז אנחנו מגיעים למצב שאנחנו יכולים לפגוע באותם ערבים שמאיימים עלינו ומפחידים אותנו, ואנחנו חרדים מפני זה שהם באמת יהרגו אותנו אם הם יכולים. אנחנו נדאג לזה שהם לא יוכלו לעשות את זה, ואנחנו נעשה להם כל דבר רע שאפשר, כל זמן שאנחנו יכולים. על אחת כמה וכמה, אם אנחנו יודעים שלא ננזק, לא נענש, אף אחד לא ישפוט אותנו, ואף אחד לא יעניש אותנו, ואף אחד לא ייתן לנו קנס על זה, ואף אחד לא יכניס אותנו לכלא על זה. אז אם זה המצב, אז זו הזדמנות נפלאה להציק לאנשים אחרים. הרי פעם הציקו לנו, עכשיו אנחנו יכולים להציק לאחרים, אז אנחנו נעשה את זה. תשמע, זה נשמע הזוי, אבל במציאות אנחנו רואים את זה קורה. אנחנו רואים איך הנקמה מובילה אנשים לפעולה, גם כשהנקמה היא אחרי עשרות שנים. אנחנו ראינו איזה נקמה נוראית עשו, לא שאני משווה, אני לא משווה בין מה שעשו בעוטף עזה בשביעי לעשירי, לבין מה שאנחנו עושים, למרות שלצערי הרב, יש יותר ויותר עובדות שמראות על דברים שיהודים וחיילים עושים לפלסטינים, אם זה בשדה תימן ואם זה במקומות אחרים שהם כלואים בהם, דברים איומים ונוראים שאסור שיקרו, והם חייבים להיחקר, ומי שעשה אותם בדרגים, בכל הדרגים, עד הדרגים הכי גבוהים, כולם צריכים לשלם על זה מחיר מאוד מאוד כבד. והדברים האלה קורים וזה מאוד מצער. בוא נתקדם רגע למדינה האחת, כן? סליחה, לפני שאנחנו מתקדם למדינה האחת. כן. רצית להשלים משהו? לא, בסדר. אוקיי, אז מדינה אחת. בוא, יואב, תסביר. אני בא לאנשים, אומר להם, בוא נעשה מדינה אחת. אני נראה לך, ערבים שונאים את היהודים, כתוב בקוראן שכל ערבי צריך להרוג את כל היהודים, והם יונקים את זה מהחלב אימם, ומלמדים אותם לשנוא את ישראל ולשנוא את היהודים, ואין עם מי לדבר, והם ברברים, וזה עם, וזה האסלאם הזה שמנסה לשלוט על העולם. על מה אתה מדבר? אתה נאיבי, בחיים לא תוכל לחיות עם הערבים האלה, תתעורר, זה מה שאומרים לי. מה אתה חושב על זה? תראה, אני חושב על זה שבכל קבוצה, לא משנה אם זה יהודים או ערבים, בכל קבוצה יש אנשים שהם טובים, ויש אנשים רעים, ורוב האנשים הם באיזשהו מקום באמצע. ואם האנשים האלה שנמצאים באמצע מגיעים לאיזושהי נקודת קיצון, שבה מפעילים עליהם המון המון לחץ, כמו שהופעל על אנשים מסוימים בשביעי לאוקטובר, שרצחו אנשים ועשו דברים נוראים, אז בן אדם מגיב בצורה נוראית, כמין תגובה רפלקסיבית. והבעיה היא שזה מדבק גם כלפי אנשים שלא עשו להם כלום, אבל הם כבר חיים, מבחינה פסיכולוגית, הם חיים בחרדה שהנה הולכים לעשות לנו את מה שעשו לאנשים שהיו בעוטף. ואז, הרי אם הולכים לעשות לנו דבר כזה, וזה הרי ברור שיעשו לנו, אז מה שנקרא, קם להורגך, שכם להורגו.
ואז יש מדינאים, פוליטיקאים, שזה לחם בשבילם. זה בשבילם הדבר הכי טוב שיכול לקרות, לשסות עם בעם, והם מרוויחים מזה. הם מרוויחים מזה את השלטון, הם מרוויחים בזה את השליטה הקלה יותר כשהם עושים הפרד ומשול, הם מרוויחים מזה המון כסף, הם מרוויחים מזה המון תקשורת שכל הזמן מתמקדת רק בהם. תראו את נתניהו, הרי לא רוצה לגמור את המלחמה. המלחמה הזו נותנת לו כל כך הרבה יתרונות, אין יום אחד שבאיזשהו כלי תקשורת לא מדברים עליו. אז זה לא רק הוא, זה הרבה מאוד פוליטיקאים אחרים, שמלחמה הזאת הזדמנות בשבילם. למפקדים בצבאות, מלחמה זאת ההזדמנות שלהם להתקדם בחיים. ואז אולי אם הם יהיו גם גיבורים גדולים, אז הם יקבלו גם קידום, כמו חירם למשל, שמקבל קידום על מה שהוא עשה בעוטף, שזה דבר אבסורדי בעיניי. אבל האנשים האלה מקבלים קידום. וכל מי שקשור לכוחות הביטחון יודע שככל שהוא יפעל בצורה יותר ברוטלית כלפי הצד השני, ככה יש יותר סיכוי שבמצבים כאלה, מצבי קיצון של מלחמה, הוא יקבל קידום. כן. אז הקידום מוביל אותו לעשות כל מיני דברים, שאחר כך, כשהוא מגיע למצב ששופטים אותו, אם שופטים אותו, אז הוא לא מצליח להסביר לשופטים למה הוא עשה את מה שהוא עשה, כי הוא לא מבין בעצמו איך יכול להיות שעשה דברים כאלה נוראים. והוא אחר כך גם משלם על זה, גם אם לא עושים לו משפט, הוא משלם על זה כל החיים שלו, כי זה חוזר אליו בחלומות. כן. הוא הופך להיות פוסט-טראומטי, והחיים שלו הופכים לגיהינום, אבל על זה לא מדברים. אמר הס, אומרים שהעם היהודי הוא העם נבחר, ואלוהים הבטיח לו, לעם היהודי, את פלסטינה, את ארץ ישראל מהנהר לים, או מהנילוס לבגדד, לעיראק. מה אתה אומר על האמירה הזאת? תראה, אני חייב להגיד שאני לא אדם דתי, אז בתור בן אדם לא דתי, אני מכיר את הסיפורים של התנ"ך די טוב, למדתי אותם ואני קורא בתנ"ך, וזה חלק מהתרבות שלי, ולצערי, בתנ"ך אפשר למצוא גם ספרים נוראים, כמו ספר יהושע, שזה מרחץ דמים אחד גדול, אבל בתנ"ך אפשר גם למצוא את ספר ירמיהו, וגם את ספר ישעיהו, וגם את ספר איוב. יש שם הרבה מאוד דברים בתנ"ך, שכל אחד יכול להוציא מהתנ"ך הזה את מה שהוא רוצה. אני מוציא מהתנ"ך את הערכים הטובים של בני אדם, שצריכים לדאוג אחד לשני, ולעזור אחד לשני, ולעזור לחלשים, ולתמוך באלמנות, ולתמוך ביתומים, ולשמור על אנשים שקשה להם, אם הם מוגבלים בכל מיני צורות, לעזור להם. אלה הערכים היהודיים האמיתיים. עכשיו באים אנשים ומספרים סיפור על זה שהבטיחו לנו את ארץ ישראל. אני לא הייתי שם שהבטיחו, אז אני לא יודע אם הבטיחו או לא הבטיחו. נניח אפילו שהבטיחו. אף אחד לא אמר שבארץ ישראל, גם אם הבטיחו לנו אותה, לא יכולים לגור לידינו עוד הרבה אנשים אחרים. ולא רק זה, אפילו יהושע, בספר יהושע היום והנורא, שהוא מלא בשפיכות דמים, אפילו הוא עשה ברית עם הגבעונים, ונתן להם לחיות, אמנם הוא השפיל אותם, והפך אותם לשואבי מים וחוטבי עצים, אבל הוא לא הרג אותם. זאת אומרת, מי שהיה מספיק מתוחכם, ותכמן אותו, מצא דרך להישאר בחיים, למרות שאם הוא לא היה עושה את זה, כנראה היה מוצא את עצמו בתור גוויות מתות שם בגבעון, ובכל 4 המקומות שגרו גבעונים. אבל מה שאני אומר זה דבר מאוד מאוד פשוט. גם אם הבטיחו את ארץ ישראל ליהודים, וגם אם לא, זה לא רלוונטי. אנחנו חיים פה במציאות שיש בה כ7 מיליון יהודים, וכ7 מיליון ערבים, בין הירדן לים התיכון. יש פה מספיק מקום לכולם. הארץ הזו יכולה להיות גן עדן, לכולנו. יש פה שיתוף פעולה מדהים, שמוכיח עד כמה היהודים והערבים יודעים לשתף פעולה, בשני תחומים. אני תמיד נותן את זה בתור דוגמה. התחום הראשון זה תחום הרפואה. בבתי החולים, יהודים וערבים, רופאים ערבים ורופאים יהודים, אחיות יהודיות ואחים ערבים.
ואחיות ערביות, ואנשים שהם עוסקים בסניטרים, שמנקים את בית החולים, וכולם מטפלים ביחד מאוד יפה בכל החולים, גם עם ערבים וגם יהודים. אבל יש עוד תחום מאוד מעניין, שגם שם היהודים והערבים משתפים פעולה באופן יוצא מן הכלל, זה בעולם התחתון. הם עובדים נהדר אחד עם השני. אז אם גם בעולם התחתון, וגם בעולם הרפואה, יהודים וערבים יודעים לשתף פעולה, זאת ההוכחה הכי טובה שיהודים וערבים יכולים לשתף פעולה בכל דבר, ואני אגיד אפילו יותר מזה. היהודים לא יכולים בלי הערבים בארץ ישראל, והערבים לא יכולים בלי היהודים. תסביר, זה מעניין. למה הערבים לא יכולים בלי היהודים? למה הערבים לא יכולים בלי היהודים? אני אסביר לך. אנחנו סוג של סימביוזה, שמפרה אחד את השני ומשלים אחד את השני. היהודים למשל, יש להם ראש, חבל על הזמן, זוכים בפרסי נובל מפה ועד הודעה חדשה. הרבה מעבר לאחוז הרגיל באוכלוסייה בעולם. עובדה. הערבים לעומת זאת, הם יודעים לבנות, הם יודעים לעבוד בבניין יפה מאוד, הם יודעים לעשות כל מיני עבודות כפיים בצורה מצוינת, הם יודעים גם לעשות דברים אחרים. אבל השיתוף פעולה בין היזמות של היהודים, שבאו והפכו את ארץ ישראל למקום, בתוך 120 שנה, הפכנו את ארץ ישראל לדבר שונה לגמרי ממה שהוא היה פה לפני 120 שנה. והערבים עבדו קשה בבנייה, ואנחנו עבדנו קשה באיזום, ושני הצדדים יצאו מזה מאוד נזכרים. רק מה, שבדרך היו כל מיני פוליטיקאים, וכל מיני גורמים שרצו למכור הרבה נשק פה, ולהרוויח מזה המון כסף, והדבר הזה גרם להמון המון נזק, ולאיזשהו, בוא נגיד קונפליקט, שהוא לדעתי מיותר לחלוטין, ופה נכנס העניין של הארץ האחת לכולם. אם אנחנו נצליח לשים את כל העניין הדתי בצד, כל אחד שיהיה דתי מה שהוא רוצה, יהודי יהיה יהודי ומוסלמי יהיה מוסלמי, זה לא מפריע. וכל אחד יהיה מצידי עם איזה אמונה שהוא רוצה, אבל יהיה שוויון בין כולם. ויהיה מצב שחיים ביחד מתוך הערכה הדדית, ומתוך הבנה ששלום הוא טוב לכולנו, יש פה מספיק מקום לכולם בארץ הזו, וכולם יכולים להיות פה אזרחים בארץ הזו, ומצידי ערבים יכולים להיות שרים, והם יכולים להיות נשיאים, והם יכולים להיות ראשי ממשלה. ואותו דבר הישראלים, היהודים, אותו דבר, בשוויון מלא. אם שני הצדדים יבינו ששיתוף הפעולה ביניהם, ללא כל הקונפליקט הזה, שהוא קונפליקט לדעתי מלאכותי, ואני יכול גם להוכיח. תוכיח. יהודים ומוסלמים חיו מצוין בתור הזהב, בצורה מדהימה. לא הייתה שום בעיה עם זה. אם מישהו שכח, אז הרמב"ם היה הרופא האישי של החליף. הוא לא היחיד. גם משה בן מימון היה רופא של צלאח א-דין. הוא לא היחיד, זה בדיוק העניין. זה מה שאני אומר. היה שיתוף פעולה מדהים, בצורה מאוד חיובית ומאוד טובה, בין פלסטינים, הם אז לא היו פלסטינים, מוסלמים, לבין יהודים. גם היהודים אז לא היו ישראלים. אבל מבחינת דתית אין שום מניעה לחיות ביחד, כשכל אחד מעריך את הצד השני ונותן לו לחיות לפי מיטב הבנתו. ואני אספר לכם סיפור מעניין על זה, שבתקופה הזו של תור הזהב היה מקובל שחכם דת מוסלמי וחכם דת יהודי היו יושבים כל הלילה ומתווכחים אחד עם השני ומסבירים כל אחד לשני למה הדת היהודית יותר טובה מהאסלאם ולמה האסלאם יותר טוב מהיהדות, והיו מתווכחים ומתווכחים. יש סיפור על שניים מאוד מאוד חכמים שישבו לילה שלם. עוד שיחה נכנסה, רגע. ישבו לילה שלם. עוד שיחה נכנסה. כן. מצטער על כל השיחות האלה שנכנסות. לא נורא. אחרי לילה שלם של ויכוחים, וכל אחד עם הטיעונים שלו, הם הלכו לישון, עייפים מאוד, בצהריים שניהם קמו, המוסלמי הלך והתגייר, והרב הלך והתאסלם. יופי, תשמע, אני גם יש לי עוד סיפור, אני כבר 45 שנה ירושלמי, אני מרגיש
כשאני נכנס לבית חולים, שערי צדק או הדסה, אני ממש מרגיש, כולם מתנהגים בצורה של בן אדם, מתנהגים כמו בני אדם. כשיוצאים מבתי חולים, כולם מתנהגים כמו חיות. כל אחד רוצה להרוג את השני. אבל בתוך הבית חולים, כולם מתנהגים למופת, ממש נהדר, ממש נהדר. אני רק רוצה להעיר דבר אחד, וליד, אתה עכשיו העלבת את כל החיות. אנשים לא מתנהגים כמו חיות, הם מתנהגים כמו בני אדם, אין אף חיה שמתנהגת בצורה כזו כמו בני אדם. מתנהגים כמו חרות. גם לא חיות טרף, לא מתנהגות בצורה כזו. אין כזה דבר. אבל מר יואב, אני חייב להזכיר את הרעיון של ז'בוטינסקי, שאמר, הוא הכיר בעם הפלסטיני בתוך הארץ הזאת, ואמר שאין עם אחר, indigenous people, עם יליד, שהוא יכול לקבל את הזר. אי לכך, הוא ביקש כל הזמן לעשות את קיר הברזל, זאת אומרת, ללחוץ את הערבים עד כמה שאפשר, לא לתת להם לנשום. מה אתה אומר על זה? וגם, בסדר, בינתיים, בשלב זה. אני ממליץ לך, וליד, למרות שאני לא אדם ימני, אבל אני ממליץ לך לקרוא את כל הכתבים של ז'בוטינסקי, ואתה תראה שז'בוטינסקי לא רצה לגרש אף ערבי מפה. נכון. הוא הכיר בהם בתור בני אדם שיש להם זכויות. נכון שכמו הרבה יהודים אחרים הוא חשב שבתור יהודי הוא שווה יותר מערבי. ובתור יהודי הדת שלו, למרות שאני לא יודע אפילו אם הוא היה דתי בעצמו, אני חושב שהוא היה חילוני מסורתי, הוא לא היה אפילו יהודי, דתי. אבל אני לא יודע, אני לא מתחייב על זה, אני מוכן לבדוק את הנקודה הזו, אם הוא כן היה דתי או לא היה דתי, אבל הוא בהחלט נתן כבוד למוסלמים, בתנאי שהמוסלמים יקבלו את זה שליהודים יש פה עליונות, ואת זה אני שולל. כן. אז איך אתה רואה את המדינה האחת קורית הלכה למעשה במציאות, יואב? חוקה, ואחר כך זה, ומה, זכות השיבה, ויכולים, ערבים יוכלו לעבור, אני יוכל לעבור לגור בשכם נגיד, סתם כי בא לי לראות שם מה קורה, ואחד משכם יכול לעבור לתל אביב, ואיך אתה רואה את זה קורה? תראה, אני אגיד לך, אני אלך עוד צעד קדימה, אני לא רק שאני רואה נכון שתהיה מדינה אחת, אלא אני רואה את העולם כעולם קוסמופוליטי. אני קוסמופוליט בגישה שלי, ואני חושב שהיה נכון אם כל העולם היה פתוח לגמרי לכולם, וכל אדם היה יכול לעבור לכל מקום שהוא רוצה. אפריקאים לאירופה, ודרום אמריקאים לצפון אמריקה, וכל מקום שבן אדם רוצה, יש לו זכות להיות בו כמי שנולד על הכדור הזה. וכל הרעיון הלאומי הוא רעיון די אינפנטילי, אני חייב להגיד, בעיניי. אין לו שום מקום. ובתוך כל עם כזה, לא משנה אם זה בין הצרפתים, או בין הבריטים, או בין האנשים במצרים, או בין האנשים בסעודיה, או בישראל, זה לא משנה. אנחנו יכולים למצוא תת קבוצות שהן קרובות אחת לשנייה, הרבה יותר ממה שהן קרובות לאנשים בתוך הקבוצה הלאומית שלהם. וכל ההפרדה הזו היא הפרדה לגמרי מלאכותית ולא נכונה. אני לא אכנס את זה, אבל אני יכול להוכיח את זה בקלות. ההוכחה פשוטה לזה זה שהאוליגרכים בכל העולם משתפים פעולה על חשבון העניים בכל העולם, ומנצלים את כל העניים בכל העולם, ואין להם שום קשר לעניין הלאומי או לא לאומי. ונתניהו למשל מעביר כספים בכמויות אדירות כל השנים לסינואר בלי שום בעיה. והשיתוף פעולה בינו לבין סינואר הוא שיתוף פעולה מדהים, למרות שהם לא שייכים לאותו לאום. ויש להם אינטרסים משותפים, שניהם רוצים להישאר בשלטון. אז הם ימשיכו את המלחמה הזו כל זמן שרק ייתנו להם, מתוך אינטרס משותף. אין להם עם זה שום בעיה. זה שאנשים לא רואים את זה, זה מה שחמור. ואיך זה יסתיים? איך המלחמה תסתיים לדעתך? המלחמה תסתיים לדעתי עוד מעט בהסכם אזורי של שלום, כולל שלום עם סעודיה, עם ירדן, עם מצרים, וגם עם הפלסטינים שיקבלו פה מדינה משלהם, והתהליך הזה של מדינה אחת הוא בשלב הבא. אחרי שיהיו פה שתי מדינות, ונבין כמו מדינות אירופה, שהחלוקה בין המדינות היא לא טובה לאירופאים, אז נבין ונעשה בכל המזרח התיכון משהו מאוד דומה למה שיש היום באירופה.
אבל איך שתי מדינות, מה, נגיד יהודה ושומרון תהיה מדינה פלסטינית, ואז כל 700,000 מתנחלים שם יהיו נתינים זרים, או איך אתה רואה את זה? כבר, מיליון מתנחלים כבר. מיליון, איך אתה רואה את זה, יואב? שנייה, אני צריך למלא את הטלפון שלי בחשמל, אחרת אתם לא תראו אותי והשיחה תתנתק. שנייה אחת, נצא פה איזה פאוזה קטנה, כי אני ממש כמעט קרוב לאפס. רק שנייה. אנחנו קרובים לסיום, האמת. כן, אבל זה יתנתק לפני הסיום לדעתי, כי אני ממש כמעט על האפס. שנייה אחת. אוקיי. כן. אז מה אמרנו? אני אומר ככה. עכשיו, כן. 2%. אז מה אתה אומר לגבי המתנחלים? אני אומר לגבי המתנחלים, מה שרוב האנשים לא רואים. אני מסתכל על מפות, אני גם לימדתי גיאוגרפיה בתור מורה. מי שיסתכל על מפות יראה שרוב היישובים הגדולים והקטנים נמצאים בשטחים מאוד מאוד קרוב לקו הירוק. מאוד קרוב. יש כמה בודדים שהם רחוקים יותר, כמו למשל חברון, קריית ארבע, או כמו אריאל, שאין שום בעיה לחבר אותם לישראל באמצעות פרוזדור צר וארוך שמגיע אליהם. אם זה לקריית ארבע מאזור ערד, ואם זה אריאל מכיוון ראש העין או מהאזור הזה. עכשיו, על כל סנטימטר שאנחנו נקבל כדי להכניס את כל היישובים האלה לתוך מדינת ישראל, יקבלו הפלסטינים פיצוי של שטח, שאו שהם יקבלו אותו ביער יתיר, יש שם המון שטח, או שהם יקבלו אותו באזור הקרוב לרצועת עזה, במקומות שאפשר לגדל הרבה מאוד חקלאות על חולות, כמו שהם יודעים לעשות יפה מאוד במואצי, ואין שום בעיה לנצל את השטחים האלה לכל מיני דברים, אם זה לחקלאות ואם זה לתעשייה עתירת ידע, וכל מיני דברים שאנחנו נעזור להם. אני אגיד יותר מזה, אני חושב שכל מלחמה היא מקור לפרוספריטי. אחרי כל מלחמה יהיה פה תהליך שיבנו את כל עזה מחדש. כל הבתים שהרסו בעזה ייבנו מחדש, והם יבנו משהו דומה למה שיש בסינגפור. ואנחנו, גם הישראלים וגם האמריקאים, יעזרו להם להפוך לאומה שיודעת גם לנצל את כוח האדם שלה בעבודת כפיים, וגם ללמד את הילדים להיות סטארט-אפ ניישן כמו שלנו. זה יהיה לטובת כולם. אז למה צריך גם מדינה אחת? הנה הפתרון, הבאת אותו, שתי מדינות, נפלא, יעבוד נהדר, אפשר להישאר ככה. רגע, זה זמני. בשלב מסוים, הקשרים הכלכליים שהם הכרחיים בין הפלסטינים לבין הישראלים, והם ממשיכים אגב גם היום אנחנו מספקים להם הכל, אנחנו מספקים להם מים וחשמל ואוכל והכל. זאת אומרת, מי שחושב שאנחנו לא מספקים להם את זה, עושים את זה גם תוך כדי מלחמה, וגם עשינו את זה לפני 7 באוקטובר, בצורה מאוד טובה. לא מספיק, עשינו שם מצור, עשינו שם דברים מאוד חמורים, אבל היינו יכולים לתת להם הרבה יותר, ואז הם היו גם מתפתחים הרבה יותר. וזה השלב המקדים להגיע למה שאני רוצה שנגיע, של מדינה אחת, והמדינה האחת הזו היא לא רק תהיה בתחום שבין הנהר לירדן, אלא גם בכל המזרח התיכון, ואז נהפוך את כל המזרח התיכון למשהו שהוא דמוי אירופה. מדהים. כן, אני חייב... בוא לסיום רק, וליד, בבקשה, זה השאלה האחרונה. בסדר. יש בחור, קוראים לו דן בן ישי, הוא עושה תואר שני ביחסים בינלאומיים. מה אמר? כתב מאמר ז'בוטינסקי והטעויות שלו, 100 שנה לקיר הברזל. מה הוא אמר בסוף? כל עוד הפלסטינים אינם מסוגלים לחיות בארץ זו בשגשוג ובביטחון, הם ישתדלו שגם היהודים לא יזכו בכך, וכל עוד היהודים לא יתנערו מתפקידם הקולוניאלי, לא יהיה קץ לסכסוך הדמים בארץ הזו. אני שואל את חבר שלי, אתה מדבר על הסדר מדיני או פיוס לאומי? יש הבדל בין הסדר מדיני לבין פיוס לאומי. אז קודם כל אני רק מבקש, וליד, תקרא לי הס, לא הס. אתה כמו כל החברים שלי משבש את השם שלי. אז מעכשיו ואילך.
אבל אני אומר דבר פשוט. פיוס זה מילה מאוד מאוד מסובכת, מורכבת, קשה, לא מגיעים לזה ביום אחד. גם עם המצרים, אנחנו כבר הרבה מאוד שנים בסוג של הסכם פוליטי, של שלום, אנחנו לא בדיוק נוסעים לבקר אותם כל סוף שבוע, והם לא בדיוק באים לבקר אותנו כל שבוע. התהליך הזה הוא תהליך איטי וארוך, ויש לצערי בשני העמים כל מיני גורמים שליליים שמנסים להרוס את זה, ויש להם לצערי הרבה תמיכה בכל מיני מקומות בעולם, מכל מיני פונדמנטליסטים שחושבים שצריך להביא את גוג ומגוג ולעשות פה איזו מלחמה גדולה שבסוף יבוא המשיח. זה היום ונורא, ואני מקווה שאנחנו נוכל להתמודד עם הכוחות האלה, ונגיע לא רק להסדר מדיני, אלא גם לפיוס אמיתי. מדהים, נפלא. אז אנחנו נסיים בנקודה האופטימית. כמו שאני יכול להרגיש קורב אליך ווליד, כמו שאני יכול להרגיש שאני יכול להיות חבר שלך, ואתה יכול להיות חבר שלי, זה יכול להיות בין כל יהודי לכל ערבי. בשביל זה צריך יהיה קודם כל לעקור את החרדה הנוראית של שני הצדדים, שכל צד רוצה להרוג את השני. כי זאת הבעיה המרכזית שלנו, וזה בעיה של חינוך, וזה ייקח לא מעט שנים, אבל זה יקרה אם אנחנו נלך בכיוון הזה, זאת בחירה שלנו. מדהים. אוקיי, אז היה פשוט נפלא לשוחח עם שניכם, רבותיי היקרים, ועל כך אני רוצה לומר לכם, תודה רבה. תודה רבה. תודה לך.